ברוכים הבאים לשידור החי החגיגי והמרגש שלנו, ושיהיה לכולנו שבוע טוב. אנחנו הולכים לדבר בשידור הזה על איך ניתן לעשות ניקוי רעלים בצורה הטובה ביותר. אנחנו נענה על המון שאלות שהמון מכם שאלו אותי, ובאמת הולך להיות לנו שידור מרתק, אז תישארו בבקשה עד סופו. שימו לב, כל מי שישתף את השידור החל מעכשיו ייכנס להגרלה חגיגית של מארז מתכונים מטורף שלי, 7 ספרי חוברות מתכונים שפשוט יעשו לכם המון המון סדר במטבח ובאוכל הבריא, וביחד עם זה עם מארז של פרוביוטיקה, מי ששמע על המוצר החדש שלי, מארז מהמם מהמם שגם עליו נדבר בסוף השידור, אז כל מי שמשתף נכנס להגרלה, ומחר ביום ראשון אנחנו נעשה את ההגרלה בשידור חי. חברים, מחכה לנו ערב מהמם ביחד, תעצרו הכל, תהיו כאן איתי עד הסוף, כי יש המון הפתעות והמון דברים מעניינים. אנחנו עכשיו נראה את הפתיח שלנו, ומיד אחר כך נחזור אליכם ונתחיל את השידור. אז חזרנו אליכם, ברוכות הבאות, אנחנו כאן בשידור חי שיגלה לכם איך ניתן לעשות ניקוי רעלים, כל הפרטים, כל מה שצריכות לדעת היום כאן בשידור, אז תישארו עד הסוף. כמה דברים לפני שמתחילים. דבר ראשון, כמו שאמרתי לפני כן, תשתפו את השידור שיגיע לכמה שיותר אנשים. זה שידור מאוד מאוד מושקע עם המון הפתעות, ואני באמת רוצה שהשידור הזה יגיע למלא מלא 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 אנשים. דבר שני, שימו לב, היום בערב זו יריית הפתיחה של כל הפעילות המדהימה שתכננתי לכם למשך 3 השבועות הבאים. ומה זה אומר? מהיום, כלומר ממחר, בכל יום ב-7 בבוקר מלבד שבת, שבשבת ב-8 בערב, יעלה פוסט או סרטון שלי בנושא של ניקוי רעלים. היום אנחנו נדבר על התמונה הכללית, נבין את הקווים הכללים של ניקוי רעלים, אבל בכל יום אנחנו נעמיק ביחד, ואתם תקבלו עוד טיפים ועוד כלים ככה בכפית, כפית, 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 כדי שתבינו את התהליך הזה ותטמיעו אותו לעומק. דבר שלישי, תישארו עד הסוף, כי בסוף השידור מחכה לכם הפתעה מיוחדת, במינה שלא נתתי, שלא עשיתי עד כה, ובאמת אתם לא רוצים לפספס אותה. כדי אם אנחנו נותנים פוש לגוף של ניקוי רעלים, זה רק מעצים את התהליך, ויש לנו גם על זה שאלה מיוחדת שאחת הצופות שלך לי, ואנחנו נעמיק ונבין את זה לעומק. אז אני רוצה רגע להתחיל עם השאלה הראשונה. השאלה הראשונה זה בעצם מאיפה הרעלים האלו מגיעים אל גופנו. כלומר, מה זה רעלים ואיך הם מגיעים לגוף שלנו? אז על פי תורת הרמב״ם, אגב, כל הידע שאני הולכת לדבר איתכם איתו, זה ידע שמבוסס על תורת הרמב״ם, וכמובן ידע מדעי, אתם יכולים ללכת ולבדוק אותי. יש לנו שתי מקורות של רעלים. מקור אחד זה רעלים חיצוניים. כולנו יודעים שהסביבה שלנו מזוהמת, שהאוכל שאנחנו אוכלים, מרססים אותו, מדבירים אותו, ואגב, תחשבו על אוכל מעובד. אוכל מעובד זה אוכל שהתחיל כאוכל שהגיע מהשדות, כמו פירות וירקות, ופשוט עבר עוד תהליכי עיבוד. זה אומר שלא רק שאנחנו אוכלים את הסוכר ואת החומרים המשמרים ואת צבעי המאכל, אנחנו גם אוכלים את הריסוסים. אז מה עדיף? פירות וירקות ששמו בהם ריסוסים או אוכל מעובד, ברור שפירות וירקות, אבל צריך לקחת בחשבון, גם מי שאוכל פירות וירקות, גם בהם יש ריסוסים. אז בתזונה לקויה יש רעלים, בזיהום אוויר, בטכנולוגיה, אוקיי? שימו לב, אני כאן עם הטלפון שלי, מקודם עשיתי לייב בעמוד האישי שלי, שלחתי הודעות, הזכרתי אנשים, זה קרינה, זה רעלים שנכנסים לתוך הגוף שלנו. עוד מקור לרעלים, לא הרבה אנשים יודעים, זה הנפש שלנו. כשאנחנו נמצאים בסטרס, בלחץ, הגוף שלנו מפריש הורמונים בצורה לא סדירה, לדוגמה הורמון שנקרא קורטיזול, שאגב הוא מעודד הגירה של שומן בטני. ההורמונים האלה, ההפרשה של ההורמונים האלה בצורה לא סדירה, גורמת להמון היווצרות של רעלים, ובקיצור, רעלים חיצוניים חודרים אלינו שנייה שנייה, יום יום, רגע רגע. חוץ מזה, מעבר לרעלים החיצוניים, יש לנו גם רעלים פנימיים. מה זה אומר? זה אומר שהגוף המדהים, המתנה הגדולה, הקדושה שקיבלנו מבורא עולם, בעצם כל הזמן יש תהליכים שקורים בתוך הגוף שלנו, מערכת החיסונית עובדת יום יום, ויש תוצר לוואי למערכת החיסונית הזו. זה כמו שאנחנו ננקה את הבית וייצא פסולת, אז כן, גם בתוך הגוף שלנו מערכת החיסונית מוציאה פסולת. וזה אומר שקיבלנו רעלים
מבחוץ ורעלים מבפנים, וצריכים לדעת איך להתמודד איתם ואיך לנקות את הגוף. לפי הבריאות הטבעית, וזה משהו שאני ככה מאוד מאוד מאמינה בו, אגב, אני נחשפתי לבריאות הטבעית עקב סיפור אישי, חליתי במונו, עליתי 20 קילו, הכבד שלי נפגע, התחלתי לקחת כדורים לתפקודי כבד, וככה הבנתי שאני רוצה לעשות שינוי, ואין מצב שבחורה בגילי תיקח כדורים לכל החיים, וככה נחשפתי לעולם הזה של הבריאות הטבעית. אז לפי הבריאות הטבעית יש לנו מחלה אחת וריפוי אחד. מה זו המחלה? המחלה זה הצטברות של רעלים בגוף. מה זה הריפוי? הריפוי זה ניקוי רעלים. בואו ניקח דוגמה של השמנה שאני מדברת עליה הרבה, ואני גם עוזרת אני בעצמי לנשים לרדת במשקל. כשאישה באה אליי עם משקל עודף, אז השומן זה בסך הכל סימפטום, אוקיי? זו לא הבעיה, זו לא המחלה. השמנה זה סימפטום לכך שהגוף עמוס ברעלים. מה הגוף עושה כשהוא עמוס ברעלים? הוא מתחיל, אחד ממנגנוני ההגנה של הגוף, זה לאגור שומן סביב איברים פנימיים, כדי שהרעלים חלילה לא יחדרו ללב, לכליות, לכבד, למוח, אלוהים שמור. ובעצם הגוף מתחיל לאגור את השומן. ברגע שאנחנו נלמד לשחרר את הרעלים האלה, אז השומנים האלה פשוט יתנדפו ויצאו החוצה, כי לא יהיה בהם שימוש, הגוף לא יצטרך שומן. וזה דוגמה אחת, אותו דבר, צינון, שיעול, כל מחלות החורף. אנשים מטפלים בצינון, אנשים מטפלים בשיעול, אבל זו לא הבעיה. הפוך, השיעול זה להוציא החוצה את הרעלים, זה דרך של הגוף להגיד לנו, תתעוררו, יש הצטברות של פסולת בגוף, אז עכשיו יש שיעול, יש צינון. אם אני מדכא, עכשיו תנסו רגע לרדת לרובד עמוק יותר, אם אני מדכא את השיעול, אם אני מדכא את הצינון, מה בעצם אני עושה? אני גורמת לרעלים להישאר בתוך הגוף, ולכן אני צריכה לאפשר, על פי הבריאות הטבעית, לרעלים האלה לצאת החוצה, וכמובן שיש המון תרופות טבעיות שעוזרות לעבור גם מחלות קשות, בלי תרופות שהן כימיות, ואנחנו באמת רוצים לתת לגוף, לאפשר לו לנקות את כל הרעלים. אז אני מקווה שככה עשינו סדר מה זה רעלים, והבנתם כמה זה קריטי לנקות את הרעלים, וכמה בעצם הגוף שלנו, ככל שהוא יהיה פחות ברעלים, כך הוא יהיה יותר בריא. כלומר, תשאלו את עצמכם מ-1 עד 10 עד כמה אתם בריאים. ככל שאתם תקבלו ציון גבוה יותר, תתנו לעצמכם סימן שיש לכם פחות רעלים, או שהגוף שלכם יודע להוציא את הרעלים האלה בצורה טובה. אם אתם נותנים לעצמכם ציון נמוך, סימן שיש לכם המון המון רעלים, שבעצם גורמים לכך שיהיה לכם כאבי ראש וצינון ושפעת והשמנה, ולא עלינו סרטן וסכרת ולחץ דם וכו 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 וכו. אוקיי, אני רוצה לעבור לשאלה הבאה. אז איך הגוף מתמודד עם רעלים? אז הבנו, נכון, מזל אומרת, יש המון רעלים, רעלים מבחוץ, רעלים מבפנים, אבל איפה הגוף עושה את הפעולות שהוא צריך? אז קודם כל, הגוף שלנו היא מכונה חכמה, היא מכונה משומנת, היא מכונה גאונית, ואם נשכיל לשמור על הגוף שלנו, הגוף שלנו יפנה את הרעלים בצורה טבעית, בצורה יומיומית. אגב, זה מה שאני מלמדת בקורס שלנו, בבוחרת לאכול נכון. איך לפנות רעלים? איך עושים את זה בצורה יומיומית, ולא רק על ידי ניקוי רעלים שהוא בעצם תהליך של מספר ימים, מספר שבועות, ונגמר, ואז חוזרים לשגרה הרגילה, ובעצם חבל, לא עשינו שום דבר. ובאמת, הגוף שלנו יכול לנקות את הרעלים. יש לנו המון המון מערכות פנימיות, אם זה מערכת העיכול שהיא בעצמה, יש לנו את המעי הגס ואת המעי הדק, שדרכם זורם הפסולת. יש לנו את הכבד והכליות, שהם ממש מסננים רעלים של הגוף. יש לנו את הנקבוביות של האור, לא הרבה אנשים יודעים. גם האור שלנו מפריש רעלים. יש לנו את נקבוביות הזיעה, גם דרך זיעה, הגוף מוציא רעלים החוצה. כלומר, כל דרך שבה הגוף מוציא פסולת, זה אומר שהגוף עובד, ויש לו מנגנונים פנימיים שעוזרים לשחרר את הפסולת. כמו שאמרתי בהתחלה, כל מי שישתף את השידור ייכנס להגרלה של מארז מתכונים שווה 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 של כל חברות המתכונים שלי, ושלישיית פרוביוטיקה, אוקיי, פרוביוטיקה שאני אדבר לקראת סוף השידור מה זה עושה לגוף שלנו, אז שווה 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 לשדר. אנחנו בסדר, מיקי? אני ככה מדברת מאחורי הקלעים. אז חברים, נעשה ככה ויש קצר, דיברנו מאיפה הרעלים מגיעים לגופנו, רעלים חיצוניים ורעלים פנימיים, רעלים חיצוניים שמגיעים מתזונה לקויה, מלחצים וסטרס, מזיהום אוויר, מטכנולוגיה, מקרינה, ורעלים פנימיים שהם בעצם תוצר הלוואי של המערכת החיסונית שלנו, שעושה את כל הפעולות המדהימות שהיא צריכה לעשות כדי שהגוף שלנו יתפקד כמו שצריך. אחר כך דיברנו איך הגוף מתמודד עם הרעלים, אז דיברנו שיש לגוף המון מסננים, בין אם זה מערכת העיכול, המעי הגס, המעי הדק, הכליות, הכבד, האור שלנו, נקבוביות האור, ובקיצור, לגוף יש מנגנונים טבעיים שמנקים את הגוף, ואז בעצם זה מוביל אותנו לשאול, אם הגוף מנקה את עצמו בצורה כל כך טובה, אז למה צריך לעשות ניקוי רעלים? אז
כמו שדיברנו, זה מתקשר לשאלה הראשונה, בגלל שהיום כמות הרעלים היא אסטרונומית, אני לא חושבת שיש תקופה באנושות שידעה כל כך הרבה רעלים שמסתובבים, אנחנו מתמודדים עם כמויות באמת מטורפות של רעלים, שהרבה פעמים צריך פשוט לתת לגוף פוש רציני, אני קוראת לזה ניקוי פסח, כמו שפעם בשנה אנחנו מנקים את הבית וככה מנערים אותו מכל כיוון ובאמת מנקים אותו כמו שצריך, אותו דבר עם הגוף שלנו, אנחנו רוצים רגע לתת לגוף שלנו, עוד מעט נדבר איך עושים את הניקוי הזה, לתת לגוף שלנו את המנוחה להתחזק מחדש ולהוציא רעלים עמוקים עמוקים של שנים. אגב, אם אנחנו נקשר את זה לירדה במשקל, הרבה פעמים נשים באות אליי, עושות תהליך, יורדות מאוד יפה במשקל ופתאום המשקל קל נתקע. למה הוא נתקע? כי יש רעלים עמוקים של שנים, שמה שנקרא צריך שפחתל כדי להוציא את הרעלים האלה, ומספיק לעשות ניקוי רעלים ממוקד של מספר ימים, בום טרח, הגוף מאבד את השומן, ואז יש איזשהו ריסטארט לגוף. תחשבו על בית שלא ניקו אותו המון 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 שנים, יהיה מאוד מאוד קשה לנקות אותו, נצטרך המון המון זמן, ולפעמים נצטרך לעשות איזה פוליש רציני, או להביא איזה מכונה שככה, מה שנקרא, תגרד את הרצפה, זה ממש על אותו משקל, ולכן הניקוי רעלים עוזר מאוד למי שרוצה לרדת במשקל. וזה למה אנחנו באמת צריכים לעשות ניקוי רעלים. איך ניתן לעזור לגוף לנקות את הרעלים? אז קודם כל חשוב להבין. מערכת העיכול שלנו היא המערכת המרכזית בגוף. ממש תנסו לדמיין עכשיו את גוף האדם, שימו לב, יש לנו ידיים, יש לנו רגליים, ויש לנו פה את הקופסה הזו, אוקיי? הקופסה שמחברת בין הידיים לבין הרגליים. האיבר, אוקיי? האיבר המרכזי שלנו שנמצא בתוך הקופסה, זו מערכת העיכול. בואו נעשה ככה סיור קטן לתוך מערכת העיכול שלנו. קודם כל, תהליך העיכול מתחיל בפה שלנו, אנחנו לועסים את המזון, יש לנו שיניים טוחנות, אנחנו לועסים את המזון ביחד עם רוק ואנזימי עיכול שהרוק מפריש, ממש המזון מתחיל לעבור תהליך של עיכול. לאט לאט המזון יורד לוושת שלנו. מה זה הוושת? הוושת זה צינור מעבר, אוקיי? זה תחנת מעבר. הוושת, שימו לב, זה לא תחנת עיכול, זה צינור מעבר שדרכו האוכל עובר לתוך הקיבה. שימו לב, רוצים לדעת באיזה גודל הקיבה שלכם, תחברו כאן את הזרטות ואת האגודלים, ויש לנו כאן מערכת עיכול רצינית, כל אחד וגודלה, ובעצם הוושת מתחברת לתוך מערכת העיכול, לשם האוכל מגיע, ויש פה תהליך הכבד, הלבלב, אבל אם ככה נקצר את הדרך, יש לנו את המעי הגס והמעי הדק שנמצאים פה למטה. האורך של המעי הגס זה אורך כמו של מגרש טניס, כמה מטרים טובים לדעתי, אם אני זוכרת נכון, 36 מטרים, זה המון. תנסו לדמיין את ה-36 מטרים האלו בתוך הגוף, ובעצם המערכת הזו, בגלל שהיא כל כך מרכזית, היא מאוד משמעותית בגוף. רוב האנרגיה שלנו ביום-יום הולכת לעיכול. ברגע שאנחנו רגע ניתן למערכת העיכול לנוח, אוקיי? אנחנו רוצים לעזור למערכת העיכול להירגע, אז הגוף יוכל בעצמו לנקות את הרעלים, אוקיי? כשעושים ניקוי רעלים, זה לא שאנחנו מנקים את הרעלים. הגוף מנקה את הרעלים, אבל אנחנו נותנים הזדמנות הגוף לנקות אותו, אוקיי? זה כמו שנניח, אתם רוצים לא יודעת, לקנות רכב, בסדר? ואתם רוצים לחסוך כסף. אז אתם רגע עוצרים המון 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 הוצאות שמיותרות, אתם חוסכים כסף, ואתם בעצם, רגע שנייה, ואתם בעצם מאפשרים לעצמכם לקנות את הרכב שאתם רוצים, כי חסכתם, שמתם בצד. אותו דבר בגוף שלנו, גם בגוף שלנו, ברגע שמערכת העיכול תעבוד פחות אוטומטית, יישאר אנרגיה לריפוי אוטומטית, יישאר אנרגיה לניקוי, לשריפת שומנים, להבראה של הגוף, וזה כל היופי בתהליך הזה. זה תהליך מדהים, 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 מדהים. אז כל מה שאנחנו רוצים לעשות בניקוי רעלים, זה לתת למערכת העיכול מנוחה, אוקיי? זה הפעולה הכי הכי בסיסית בניקוי רעלים, מערכת העיכול נחה, ואז הגוף מתחיל לנקות. איך אנחנו עושים את זה? בואו נעבור לשאלה הבאה. שאלה מספר 5, מה מרוויחים כשעושים ניקוי רעלים? אוקיי, זה נורא נורא מתחבר. כשאנחנו עושים ניקוי רעלים ומערכת העיכול רגע נחה, זה אומר שלגוף שלנו יש יותר אנרגיה. אז בדרך כלל, ביום הראשון יש קצת כאבי ראש למי שיש לו הרבה רעלים לנקות, כי בכל זאת, כשאנחנו מנקים את הבית ומתאמצים, אז אנחנו מזיעים ואנחנו מה שנקרא
זה לא בא בקלות, אז אותו דבר עם הגוף, אבל מהר מאוד, משהו כמו יום, יום וחצי, הגוף מתחיל להיות קליל יותר, אין אנרגיה שמתבזבזת, אור הפנים שלנו מתחיל להתחדש, לא הרבה אנשים יודעים, רקמת אור היא הרקמה הכי מהירה שמתחדשת בגוף, אנחנו מרגישים אנרגיה, מרגישים קלילות, יש יותר יציאות, כן, הולכים יותר לשירותים, וכמובן שמתחילים לאבד משקל. התהליך הוא בעצם תהליך שמאתחל מחדש את כל המערכות בגוף, ונותן לגוף בעצם להבריא את עצמו. אתם תצפו, צפו להרגשה של קלילות, אנרגיה, ערנות, ירידה במשקל, אור פנים מהמם, הצרת היקפים, פשוט תהליך מדהים, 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 מדהים. בוא נראה מהי השאלה הבאה. אוקיי, איך נראה סדר יום שלם בניקוי רעלים? אז אני רוצה ככה לתת לכם בריף את סדר היום שאני ממליצה עליו. כמובן שיש המון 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 סוגים של ניקוי רעלים, גם התלמידות שלי מכירות כמה סוגים. ההמלצה שלי זה פשוט למצוא את הניקוי שאתם הכי מתחברים אליו, אוקיי? יש ניקויים שהם מאוד מאוד קשים, כמו ניקויים של מיצים ושייקים. זה ניקויים שבעצם מצריכים מאיתנו לא לעבוד, כי אנחנו מאוד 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 עייפים בניקוי כזה, אנחנו לא לעשים, אנחנו מרגישים חסרי אנרגיה, וגם לרוב נורא קשה לעשות את הניקוי מיצים בסביבה טבעית. לכן רוב האנשים שמחליטים לעשות ניקוי מיצים הולכים לאיזושהי סדנה חיצונית. אני רוצה לדבר היום על ניקוי רעלים, שהוא ניקוי שאפשר לעשות אותו ביום יום, תוך כדי עבודה, תוך כדי שגרת החיים שלנו, שלא מאפשר ממנו עכשיו להפוך עולמות, וזה בעצם ניקוי שאנחנו גם אוכלים בו אוכל, גם מרגישים סביעים, ועדיין עוזרים לגוף לנקות את עצמו, אוקיי? הניקוי בעצם, אם ניקח את היום שלנו, סדר יום שלם בניקוי, אנחנו נחלק את היום לשלושה חלקים מרכזיים עיקרים. אנחנו נרצה בתחילת היום לתת הרבה נוזלים לגוף, כמו שאני מלמדת את התלמידות שלי, לשתות לפחות 3-4 כוסות מים, כוס מים חמימים, חצי לימון סחוט, ולאכול משהו קל, משהו שמנקה את הגוף. ההמלצה שלי זה יכול להיות תפוחים, זה יכול להיות אגסים, זה יכול להיות ענבים סגולים, זה איזשהו פרי שבעצם ייתן לגוף פוש לנקות את עצמו. בנוסף, במהלך השלושה שבועות האלה אני אעלה לכם מתכון לשייק מטורף, שייק שהוא מאוד מאוד מתאים לסכרתיים ומאוד מתאים למי שאוהב שייקים ולמי שאוהב ככה יותר עלים ירוקים. גם על עלים ירוקים אנחנו נדבר במהלך השבוע בפוסטים ובסרטונים שאני אעלה לכם. אבל אנחנו רוצים בבוקר לתת את הפוש הראשוני, לתת לגוף דברים שהם מאוד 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 קלים ולא מצריכים אנרגיה. בצהריים, שימו לב, הצהריים זה זמן שהוא מאוד מאוד קריטי, כי בדרך כלל יש לנו נפילת אנרגיה. אנחנו רוצים לתת לגוף מצד אחד אוכל שלא תהיה נפילת אנרגיה, ומצד שני לעזור למערכת עיכול לא לעבוד קשה מדי. ההמלצה שלי זה קודם כל להימנע מדברים מן החי. אם זה בשר ועוף ודגים וחלב וביצים. למה? כי הם חומציים לגוף. מה זה אומר שהם חומציים לגוף? זה אומר שהם בעצם גורמים לגוף שלנו להיות במצב חומצי. זה מצב של אגירת רעלים. בעצם אני רוצה לעשות ניקוי, אבל אני לא מצליחה לעשות ניקוי, כי אני במצב חומצי. אני רוצה לאכול כמה שיותר דברים בסיסיים. דברים בסיסיים זה דברים שהם באים מן הצומח. אז אני ארצה לאכול אולי קטניה מסוימת, או איזה שהם דגנים, או אגוזים אפילו אפשר לאכול. כמובן שירקות, אם זה עלים ירוקים, וכל מיני דברים באמת שהם לא חומצים, כל מה שמן הצומח. אותו דבר בערב, גם בערב אני ארצה לתת לגוף שלי דברים בסיסיים יותר, דברים קלים. בתהליך ניקוי שאני מעבירה, אז אני ממש מסבירה מה כדאי ומה מומלץ. יש מזונות ספציפיים שממש מסייעים בניקוי רעלים, אבל אני יכולה להבטיח לכם שמספיק שתאכלו, תיקחו את הצלחת שלכם, תחלקו אותה לפחות ל-50% ירקות ו-50% מזון צמחי אחר, קינוע, קוסמת, חיטה, בורגול, אורז בסמטי, אורז מלא, אגוזים, שקדים כאלה, זה כבר יהיה סוג של ניקוי רעלים. ועוד משהו חשוב לגבי סדר היום, לשתות הרבה נוזלים ולא לאכול בין הארוחות. למה לא לאכול בין הארוחות? כי ברגע שאנחנו נותנים צום מוחלט למערכת העיכול, היא מתחזקת. ברגע שאנחנו כל היום מנשנשים, גם אם ננשנש ירקות, גם אם ננשנש דברים בריאים, מערכת העיכול פשוט לא תפסיק לעבוד, היא לא תתפנה לעשות את התהליכים, את תהליכי הניקוי שהגוף צריך לעשות. כלומר, אנחנו בעצם רוצים לתת מזון שבעצם מעודד ניקוי רעלים, ואנחנו גם רוצים לתת פרקים של זמן, לפחות 3-4 שעות, בין ארוחה לארוחה, לא לאכול, אפשר כמובן לשתות מים, אבל כן לתת לגוף את המנוחה.
אז ככה בערך נראה סדר יום שלם של ניקוי. אנחנו עוברים לשאלה השביעית. מהם תופעות הלוואי של ניקוי רעלים ואיך מתמודדים איתם? אז קודם כל, תופעות הלוואי הן משתנות מאדם לאדם. כמובן, אנשים שהם חיים אורח חיים בריא, לדוגמה, אני אקח תלמידות שלי שהם כבר מעל חצי שנה בתהליך, לרוב הם כמעט ולא ירגישו תופעות לוואי, כי הגוף נקי, ואנחנו בעצם משחררים מה שנקרא, באמת, רעלים פנימיים עמוקים שלא ישתחררו בתהליך אורח חיים בריא. אנשים שיש להם מעל 10 קילו להוריד מעל המשקל שלהם, מה זה משקל מאוזן למי שלא יודע? אם אני, לצורך הדוגמה, אני 1.60 מטר, אז אני צריכה לשקול 60. אנחנו פשוט מורידים את המטר. אדם שהוא 1.73 מטר צריך לשקול 73. אז אם אני 1.60 מטר, לדוגמה, ואני שוקלת 70, אז מעולה. אז יחסית, הניקוי רעלים יעבור לי, יחסית סבבה, אולי קצת כאבי ראש ביום הראשון, אבל כל השאר יהיה בסדר. אם אני שוקלת, אני 1.60 מטר, אני שוקלת נגיד 80, כלומר יש לי עודף משקל של 20 קילו, אז הגוף ישחרר יותר רעלים, ובמצב הזה אני מאוד ממליצה להוסיף יותר שומן. למה יותר שומן? כדי שהכבד יתחזק וישחרר פחות רעלים. אנשים שהם מעל 10 קילו מעל המשקל שלהם, הם לא יכולים לעשות ניקוי רעלים שהוא קיצוני מדי, כי הגוף לא יוכל להשתלט על כמות הרעלים שנמצאת בתוך הגוף. מי שצריכה להוריד 2, 3 קילו, 5 קילו, אין לה מה לדאוג, לא יהיו כמעט תופעות לוואי. מי שכבר שוקל מעל 50 ו-60 קילו, אז ממש ממש צריך להיזהר, ואני הייתי ממליצה יותר ללכת לכיוון של אורח חיים בריא, שינוי הדרגתי, ובהמשך לעשות ניקוי רעלים. אז זה מבחינת תופעות הלוואי. אנחנו עוברים לשאלה שמינית. מה עושים אחרי ניקוי רעלים? שאלה מתבקשת. הרבה אנשים אומרים, טוב, סבבה, אני אעשה ניקוי רעלים, אני אשקיע, אני אתאמץ, אבל מה אני עושה אחר כך? איך אני ממשיך? אז זה ככה מתחבר להתחלה שאמרתי שזה נמצא בלייב הראשון, בלייב חלק א', אז תראו אותו אחר כך. בעצם אין תחליף לאורח חיים בריא, בסדר? זה שעכשיו אני אבחר לעשות ניקוי, זה לא יחליף לי את אורח החיים בריא, את הסדר שאני אלמד לבנות לעצמי, את האורחות המסודרות, את המרכיבים הנכונים, את התנועה שאני אכניס, את הרוגע הנפשי. אז אני, בעצם מה שאני באה לומר לכם, שניקוי רעלים זה פוש. בעצם זה נותן לי איזושהי מוטיבציה, כי רואים מהר מאוד תוצאות, ואנחנו אנשים בעידן הזה, אנחנו אוהבים לראות מהר מאוד תוצאות, אז זה נותן איזשהו פוש לשמר את השינוי. ואני בעצם ממליצה לכם, בניקוי רעלים עצמו, אם זיהיתם שיש איזשהו הרגל, אם זה לשתות את המים והלימון בבוקר, ואם זה להוסיף יותר רעלים ירוקים, זיהיתם שההרגל הזה הוא מקדם אתכם, שהוא טוב לכם, קחו אותו שבוע, תתמידו, תשמרו את ההרגל הזה, שבוע אחר כך תוסיפו עוד הרגל, כלומר, צאו לדרך של אורח חיים בריא. כמובן, זה לא קורה ביום אחד, זה לא קורה ביומיים, אבל זה בעצם ייתן לכם ספתח, זה ייתן לכם תפוש לא לוותר לעצמכם. כי מי כמוני יודעת כמה זה קשה לעשות את השינוי. ואפילו שאנשים חושבים שאני איזה קיצונית, לא יודעת מה קוראים לי, טבעונית, אני לא טבעונית, אני אוכלת הכל, אבל עדיין אני נמצאת באיזושהי רמת שליטה בתזונה שהיא מאוד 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 גבוהה. זה לא בא ברגל, זה תהליך של 4 שנים, ויש לי עדיין נפילות, אבל זה לגמרי אפשרי. ואני זוכרת שאני בתחילת הדרך, בגלל שהכבד שלי לא עבד כמו שצריך, אז עשיתי הרבה ניקויים של פירות, אוקיי? זה נורא נורא עזר לי ממש לרפא את הכבד שלי, וזה נותן פוש, וזה נותן תוצאות מיידיות, מה שבאורח חיים בריא לוקח יותר זמן לראות, ולכן השילוב הזה של ניקוי רעלים, ביחד עם אורח חיים בריא, הוא שילוב שהוא מדהים, והוא באמת, באמת מוציא מעצמנו גם תוצאות לטווח הרחוק, גם תוצאות לטווח הקרוב, וזה נורא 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 מספק. בואו נעבור לשאלה הבאה. אוקיי, שאלה תשיעית, שאלה, לדעתי אני די עניתי עליה, מי שהיה איתנו מההתחלה, אבל אני בכל זאת יענה עליה, ואני ככה אתן עליה תשומת לב. אני גם יענה עליה, אגב, בשלושה שבועות הקרובים, יש ממש פוסט וסרטון ספציפיים שאני עונה לשאלה הזו, ובכל זאת, בגלל שאנחנו כאן בשידור חי חגיגי, רצוי שנדבר. אז שאלה תשיעית, אני כבר אוכלת בריא, אוקיי? אז למה אני צריכה לעשות ניקוי רעלים? אז כמו שאמרנו, אנחנו חיים היום בעידן שבאמת יש כל כך הרבה, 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 הרבה רעלים שמקיפים אותנו, רעלים מבחוץ ורעלים מבפנים, ולפעמים אין מה לעשות, צריך לתת את הפוש הזה, כדי שהגוף עוד יותר ירפא את עצמו. אני יכולה לומר לכם חד משמעית, מי שכבר נמצאת באורח חיים בריא, אז היא תראה את התוצאות אחרי הניקוי, עוד יותר חזקות. למה? כי תדע לשמר את התוצאות האלה, כלומר, האנרגיות האלה, הגוף יתחזק, כלומר, למי שכבר חי אורח חיים בריא, זה רק עוד יותר יעצים. לכן, אגב, גם אני עושה בדרך כלל 4 פעמים בשנה, לפני ראש השנה, לפני החורף, וזה עוד מעט יתחבר לנו ללמה לעשות דווקא עכשיו ניקוי רעלים, לפני פסח,
ובאביב. למה אני עושה את זה? כי הגוף שלנו בעצם זה ארבע זמנים של התחדשות. ארבע זמנים שהאנרגיה שנמצאת באוויר זה אנרגיה של התחדשות. שימו לב גם בצמחייה ובכלל כאילו בהתחדשות בעונות השנה, ולכן זה מאוד מאוד מומלץ לעשות בעונות האלה. ולי יש תלמידות שעושות אפילו כל חודש ניקוי ריאלים, וזה בסדר גמור כל עוד יש לאן לחזור, אוקיי? זה לא שאנחנו עושים עכשיו שבוע כן, שבוע לא ניקוי ריאלים, ואז אנחנו בשבוע אחד אנחנו צמים, ובשבוע שני אנחנו, מה שנקרא, מאבדים את עצמנו. אנחנו רוצים למצוא את האיזון, וזה מה שחשוב בתוך הדבר הזה. למה עכשיו זה הזמן הכי טוב לעשות ניקוי ריאלים? חבר'ה, למה עכשיו? למה אני עכשיו באה אליכם עם הדבר הזה? אנחנו בעצם נמצאים ביריית הפתיחה של החורף, בסדר? ברוך השם, יום חמישי היו לנו גשמי ברכה, פעם ראשונה. חודש חשבן, זה חודש של היום הולדת שלי, אז תמיד, תמיד, תמיד אני זוכרת שהגשם הראשון ככה מגיע רגע לפני היום הולדת שלי. וזה אומר שהחורף, מה שנקרא, קרוב מתמיד. יש המון מחלות חורף שאנשים רגילים לכוות אותם בחורף, אם זה צינון ושיעול וכאבי גרון ולא עלינו דלקות ריאות. ואני בעצם מזמינה אתכם להכין את עצמכם לחורף, לנקות את הגוף, לחזק את המערכת החיסונית, לתת רגע מנוחה למערכת העיכול ולהיכנס לחורף הרבה יותר חזקים, הרבה יותר אנרגטיים, הרבה יותר שמחים. תדעו לכם, גם ברמה הנפשית, כשאנחנו מרגישים טוב, זה מעלה את הנפש שלנו, זה מרומם אותנו. לא סתם כל הסבתות שלנו אומרות העיקר הבריאות, כי כשאין לנו בריאות, אז מה לעשות? זה משפיע גם על המצב הנפשי, וזה כבר שידור חי לדבר אחר, לנושא אחר, אבל זה באמת זמן מעולה. אנחנו ככה בסתיו ועוד רגע נכנסים לחורף, ולכן אנחנו רוצים לעשות את הניקוי ריאלים. אני רוצה רגע, לפני שאני הולכת לומר לכם, לספר לכם על ההפתעה המיוחדת שהכנתי לכם, להזכיר לכל מי שנמצא איתנו כאן בשידור, כל מי שישתף את השידור הזה, ובגלל שלצערי הרב השידור נקטע לנו, אז יש לנו שידור א' ושידור ב', תשתפו את שתי השידורים, כי מתוך שניהם אנחנו נעשה הגרלה. זה אומר שהסיכויים עוד יותר גדולים לזכות, זה אומר שבשידור א' יזכה מישהו, ובשידור ב' גם יזכה מישהו ומישהי. מה יש לנו? אז אני רוצה קודם כל להכיר לכם את חוברת המתכונים שלי, וחבר'ה לא ללכת, כי יש לי הפתעה מאוד מאוד מעניינת. חוברת המתכונים שלי היא בעצם מארז חוברות מתכונים, זה מארז של שבעה חוברות, שאגב, יש לנו פה אפרופו חורף, יש לנו פה ממש חוברת חורף מהממת עם מתכוני חורף, עם מרקים מהממים וכל מיני פשטידות ותבשילים חמים, ממש דברים, דברים באמת שווים. אז כל מי ששתף את השידור ייכנס להגרלה של שבעת החוברות האלה, שנמכרת בסטימצקי ובצומת ספרים ב-197 שקלים, ושימו לב, הפרוביוטיקה שאני רוצה רגע להגיד עליה כמה מילים, גם אותה אני הולכת להגריל בין כל מי שישתף, יש פה מארז של שלישייה. מה זה פרוביוטיקה? אז פרו זה למען, ביוטיקה זה רפואה, למען הרפואה, למען הבריאות, למען החיים. יש לנו חיידקים טבעיים בגוף שמחזקים את המערכת החיסונית, מחזקים את הקיבה שלנו ובעצם מחזקים את כל הגוף. רק היום, רגע שנייה, בגלל הצטברות הריאלים שיש לנו בגוף, אז יש לנו פחות ופחות חיידקים טובים. כשאנחנו עושים ניקוי ריאלים, מאוד מאוד מומלץ להוסיף את התוסף הזה, את תוסף הפרוביוטיקה, הוא מחזק את הגוף, הוא נותן פוש, הוא מוסיף לנו עוד חיידקים טובים, ומה שמיוחד בפרוביוטיקה הזו, שאין אותה ברוב הפרוביוטיקות שנמכרות בארץ, זה שיש בה גם אנזימי עיכול. מה זה אנזימי עיכול? הם מפרקים את המזון, הם גורמים למזל שלנו להיעכל בצורה הרבה יותר טובה. כשאין אנזימי עיכול, ואגב, כשמחממים מזון, אז בעצם אנחנו מבטלים את אנזימי העיכול. ריסוסים והדברות גם גורמים לכך שיהיה פחות אנזימי עיכול במזון. כלומר, הדבר הזה זה סופר, זה קפסולה של בריאות, קפסולה מטורפת. ההמלצה שלי זה לקחת שתי קפסולות לפני השינה על קיבה ריקה, כי בלילה הגוף מנקה את עצמו, ואז ביחד זה עושה את הפעולה בצורה מדהימה. וגם על זה יש לי דף שמסביר יותר לעומק, אני לא רוצה להתעכב על זה. אז שוב, כל מי ששתף את השידור, ייכנס להגרלה ואולי יזכה במארז חוברות מתכונים ובמארז של שלושה פרוביוטיקות. ועכשיו אנחנו רוצים לדבר על ההפתעה החגיגית והמיוחדת שהכנתי לכם. אז קודם כל, בשלושה שבועות הקרובים, בכל יום, תיכנסו לדף שלי, לדף הזה שאתם צופים בו בשידור. אם אתם עוד לא חברים בדף ועוד לא עשיתם לייק, זה הזמן לעשות לייק ולהצטרף ולעקוב, כי כל יום בשעה 7 בבוקר הולך לעלות תוכן מיוחד ומהמם. מה זה אומר? שהיום נתתי לכם את המסגרת של ניקוי ריאלים. היום הבנו למה עושים ניקוי ריאלים, מאיפה ריאלים מגיעים, איך סדר יום של ניקוי ריאלים נראה.
דיברנו באמת על הדברים מסביב, ואני רוצה שקצת נרד לעומק הדברים, נבין איזה מזונות כדאי לשלב, שייקים, מתכונים, אני הולכת לתת לכם באמת דברים מטורפים ומהממים, אז תיכנסו ותעקבו. בתום השלושה שבועות האלו, וזו ההפתעה המדהימה שאני בעצם מכינה לכם, הולכת להתקיים סדנת ניקוי רעלים. סדנת ניקוי רעלים מהבית, לא צריך לצאת, הכל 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 מהבית, בהדרכה שלי ובליווי שלי. הסדנה תתקיים בקבוצת פייסבוק משותפת עם המון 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 חברים וחברות. גם למי שאין פייסבוק יוכל להצטרף, כי גם כל התכנים יהיו באתר חברים סגור, אבל דרך קבוצת הפייסבוק אתם תקבלו את כל ההוואי וכל התמיכה. בסדנה הזו בעצם מה שהולך להיות, הולך להיות באמת תהליך שלם שמלווה ומודרך על ידי של ניקוי רעלים, שבתוך התהליך הזה אתם תקבלו מדריך שלם, כתוב ומפורט, עם תפריט יומי, עם מתכונים, עם כל מה שאתם צריכות להכין לקראת הניקוי רעלים. בנוסף, תקבלו סרטון שלם עם הדרכה מרוכזת ומפורטת, איך להתארגן נכון עם המתכונים שאני מכינה אותם, סרטון מהמם ומחזק. תקבלו לייבים של מוטיבציה, כל יום אני אעלה בלייב, ואני אדבר איתכם, ואני אחזק אתכם, ואני אשתף אתכם. גם אני הולכת לעשות ביחד איתכם את הניקוי רעלים. בנוסף, אנחנו נעשה ביחד אימון ספורט, אוקיי? אימון ספורט של ניקוי רעלים. זה לא אימון עכשיו שנזיע בטירוף ומה שנקרא נעלי דופק, אלא זה אימון מאוד מאוד ממוקד שנגרום לנקבוביות של האור להיפתח ולהוציא עוד רעלים החוצה. ובנוסף, אתם הולכים לקבל ממני שידור חי, בונוס מתנה על שיטת הרמב״ם, שידור חי שבעצם יעזור לכם אחרי הניקוי לחזור לשגרת אור החיים בריא שהיא בריאה וטובה. כל זה, את כל הקומפלקס הזה, אתם הולכים לקבל בתוך סדנת ניקוי הרעלים המדהימה שהכנתי לכם. עכשיו שימו לב, הכנתי לכם גם מאמר שלם וגם את כל הפרטים, הרבה יותר בהרחבה, עם שאלות וכל מיני דברים נוספים שאני כבר יודעת ששואלים. לפני ראש השנה עשיתי את אותה סדנה בדיוק. הסדנה הזו נמכרה ב-497 שקלים, היו מעל 300 נשים שהצטרפו לסדנה. למי שלא יודעת, יש לי 45 אלף מנויות ברשימת התפוצה, יש לנו כאן בפייסבוק כמעט 30 אלף עוקבות, כלומר אני יודעת שהמון המון נשים רוצות להצטרף לזה. בדרך כלל סדנת ניקוי רעלים עולה בסביבות ה-1,000-1,500 שקלים, אבל שימו לב, הפעם אני הולכת לעשות משהו מטורף ומשוגע לגמרי לכבודכם ולכבוד היום הולדת שלי. אני באמת הולכת לאפשר לכל מי שרוצה לעשות את סדנת ניקוי הרעלים הזה, במחיר שהוא מצחיק, במחיר שהוא בדיחה, אפשר כבר לשים את השקופית, במחיר של 49 שקלים בלבד, אוקיי? כל התהליך, כל הסדנה, כולל הליווי שלי, כולל התמיכה, כולל השידורים החיים, כולל האימון ספורט, כולל הלייבים של המוטיבציה, כולל הדרכה, כולל כל מה שהזכרתי כאן, רק ב-49 שקלים. חברים, זה פחות מארוחת בוקר בבית קפה סטנדרטי, זה 49 שקלים, כדי שאתם תיכנסו לפוש, לתהליך מחזק. וכל מי שמכירה אותי יודעת שאצלי זה הרבה מעבר לניקוי רעלים, כלומר מעבר לזה שתקבלו את כל מה שצריך ברמה הפרקטית, אתם הולכים להתעצם ולקבל אנרגיות ולקבל המון המון מוטיבציה לעשות שינוי בחיים שלכם. זה רק 49 שקלים, ואני רוצה ככה שתוך כדי, בוא נראה מה אנשים כתבו על הניקוי, שככה נריץ מה בנות סיפרו. וחוץ מזה, יש מישהי מדהימה שעשתה את הניקוי בפעם הקודמת, ואני הולכת עכשיו להתקשר אליה, קוראים לנתי בן זקן, שהיא גם השתתפה בניקוי רעלים, והיא גם במקרה תלמידה שלי בקורס, והיא קצת תשתף אותנו איך היה לה בניקוי ואיך היא הרגישה. אז אנחנו רגע נתקשר אליה, תוך כדי ירוץ פה דברים. הנה, אז היא גם כתבה לי שהיא ממתינה לי, איזה כיף. חברים, איך אתם מרגישים? איזה התרגשות להיות איתכם בשידור המהמם הזה. אז הנה, אני מתרגשת לנתי, מתקשרת לנתי ומתרגשת שאני מתקשרת אליה. בוא נראה רק ש... שומעים אותנו, מיקי? שומעים את הטלפון? הלו. שלום, נתי. שלום, אבנוס, אהובה. מה קורה? ברוך השם, שבוע טוב. תקשיבי, נתי, את בשידור חי. אני
וואו, כן, איזה מרגש, שבוע ממש, טוב. שבוע טוב, שומעים אותך, ומה זה כיף. וואו, אז תראה, אני סיפרתי כיף. כאן, כן, אנחנו ככה כמעט שעה, כן, עוד מעט קרוב לשעה, אנחנו מדברים כאן על ניקוי רעלים, וכמה זה טוב לגוף, וכמה זה תורם, ועכשיו הצגתי למצדנת ניקוי רעלים, בעצם פתחנו את ההרשמה לכל מי שרוצה להצטרף, ואת עשית את הניקוי הזה ממש לפני ראש השנה. ואני ככה רוצה קצת שתשתפי את הצופות, האם היו לך חששות לפני, איך היה לך, ומה ככה, מה את ממליצה למי שככה מתלבטת? אוקיי, אז ככה, קודם כל באמת, בהתחלה, לפני ראש השנה באמת אמרתי, וואו, אני חייבת לנקות את הגוף שלי מכל הקיץ, ולקראת השנה חרשה, ניקוי לגוף ולנפש, ואמרתי, אין דבר יותר טוב מניקוי רעלים של מעבר שלנו. אז בהתחלה באמת היו לי חששות. בהתחלה אמרתי לעצמי, אני לא רוצה להגזב את העצמים, אני לא אצליח. פתאום אני רגילה לשגרה מסוימת של, של מאכלים שאני רגילה לאכול אותם. אז חששתי שאני אהיה רעבה, שיהיו חסרים לי כל מיני דברים שאני רגילה אליהם ביום יום. אבל אמרתי די, אני הולכת עם זה בכל הכוח. ומה שקרה, הכי מעורך שבעלי גם התערף אליי. נכון. אז זה היה בכלל מושלם. אז הלכנו עם זה 5 ימים לכל הכל, והיה פשוט מדהים, מדהים, מדהים. אז איך היה לך? תשתפי באמת קצת עם המתכונים והכנות. היה מסובך? זהו, אז ככה, בהתחלה, באמת, קודם כל היה ממש טוב, שהיה מאוד מסודר, וממש הכל היה רשום, מה צריך לקנות את כל המצרכים, מה צריך להכין ליום יום, וזה היה מושלם, כי כשהראש שלך מסודר, אז אין ספק שהכל ילך טוב. אז באמת הייתה לנו רשימה מסודרת, קנינו את כל המצרכים, היו לנו כל מיני הכנות קטנות, לא היה מסובך, האמת שלא, ממש לא היה מסובך, והכל היה מתוקתק ביום יום. אני מאוד ממליצה ככה בלילה להכין את הראש ואת המצרכים, וזה פשוט צורם, זה פשוט מדהים. ביום יומיים הראשונים היה קצת קשה, כי כמובן הגוף עובר איזה שינוי. נכון. יש פחות מצרכים ממה שאתה רגיל ביום יום, אתה לא רגיל גם למאכלים מסוימים שהיו באמת בתפריט, אבל היום הראשון קצת קשה, ומהיום השני זה פשוט הרגשה מדהימה של כלילות, של זרימה, משהו פשוט מדהים, ממש נהניתי פשוט מכל רגע, גם אני וגם בעלי. איזה כיף. אז תספרי קצת על תוצאות, כאילו, שהשגתם בעקבות הניקוי. כן, אז בעקבות הניקוי, בכולו 5 ימים, אני הולדתי 2 קילו 200 גרם. וואי. וזה היה מדהים, מעבר להרגשה של כלילות ושל ניקוי פשוט מדהים של גוף ונפש, זה גם כיף להוריד כמה קילוגרמים, אני לא אשקר. אז באמת להתחיל את ראש השנה עם 2 קילו 200 פחות אני, ובעלי הוריד 3 קילו, 600 גרם, כאילו, זה היה מדהים. 3-600, זה היה פשוט כמו מין קסם. מה שאת אומרת זה להירשם עם הבעל. כן, אני מאוד ממליצה עם הבעל, ככה לדחוף אותו לזה, לנקות אותו קצת, ואני בעצם לא אוכלים מי יודע מה בערי, אז זה משהו שפשוט הלך לי מעולה, ואני חייבת לשתף שמעבר לזה שהבעל מאוד השתתף ועזר ותמך, הקבוצה, פשוט הקבוצה שלך, מעבר, זה מה שעשה הכל. תשמעי, יש פה קהילה, אין ספק שכשיש קהילה, יש תמיכה, יש עידוד, יש אנרגיות מטורפות, וכל אחת משתפת את השנייה בתהליך, וכל אחת שולחת תמונות של התוצאות, של המאכלים שהם מצפים למחרת, וזה פשוט מכניס אותך כמשהו שאתה כאילו מחויב לקהילה, מחויב לעצמך קודם כל, אבל אתה גם מחויב לקהילה, כי אתה לא רוצה להגזים את עצמך, וגם לא את מי שעושה את הניקוי איתך. איזה כיף. זה פשוט מעבים, אנרגיות מטורפות. אז את בעצם מדברת על הקבוצה, על התמיכה, ושכולם העלו, איזה יופי. נכון, אני מדברת על התמיכה של הקבוצה, וכמובן עלייך מזלו, שבאמת את לא מרפה, את לא מניחה, ואת משתפת, ואת שואלת את שלומנו, ואת מדריכה ומנחה אותנו יום יום. זה פשוט מדהים, מדהים. כאילו בלעדייך ובלי הקהילה, בלי הקבוצה, זה באמת קשה. נכון. ואני לא יודעת אם הייתי מצליחה בלי התמיכה של הקבוצה ושלך,
לכן אני מודה ואני מחכה לניקוי הבא. יאללה, הנה נכון. בחוסר רוח, ממש. יאללה, ממש. מתחילים. עוד שלושה שבועות יוצאים לדרך. יש, איזה כיף. נתי, תודה, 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 תודה. נראה לי שעשית פה חשק לכולם. וואי, איזה כיף. אני ממליצה לכולם, באמת, בנות, אל תפחדו. זה כולו 5 ימים, ואתם פשוט מקבלות מתנה ממש לטווח ארוך. אז אל תחששו, תעשו, תקפצו למים. חד משמעית. תודה, נתי, תודה רבה רבה. וכיף, וכיף. שיהיה לך שבוע מקסים, נשיקות, ביי ביי. שבוע מעולה, ועד לניקוי הבא, תודה, תודה, וכיף. ביי. ביי, שבוע נהדר, ביי, תודה. אז זאת נתי שלנו, איזה חמודה, נכון? נהנה עליה. חברים, אז תראו מה אנחנו נעשה. אנחנו עוד מעט נסיים הלייב, אני אשים לכם ממש כאן למעלה קישור, אתם תוכלו להיכנס ולרכוש את הניקוי. מה שקורה זה, אתם נכנסים לתוך הדף, יש שם את כל הפרטים, יש שם גם מענה על כל מיני שאלות. אתם תמלאו שם טופס, טופס הרשמה, תעברו, תעשו את הסליקה. מי שרוצה לעשות בעברה בנקאית או כל מיני דרכים, אז אפשר מחר ליצור קשר עם המשרד שלנו בשירות לקוחות, זה 050-97-55552. ומיד אחרי שאתם נרשמים, אתם תקבלו מייל של ברוכים הבאים, ברוכה הבאה, ברוך הבא, ושם יהיה את כל הפרטים וכל העדכונים. אנחנו בעצם יוצאים לדרך, הניקוי יתחיל בעוד 3 שבועות, ומה שאנחנו עושים בשלושה שבועות הקרובים זה בעצם הכנה. הכנה תהיה כאן לכולם, הכנה בחינם, זה פתוח לקהל הרחב, אבל את הניקוי עצמו, את התהליך עם התמיכה והליווי, מה שנתי דיברה עליו, אנחנו נעשה בקבוצה סגורה עבור כל אלו ששילמו. חבר'ה, זה 49 שקלים, כמו שאמרתי מקודם, זה מחיר של פחות מארוחת בוקר, זה באמת שווה כדי להתחיל את הגוף מחדש. עכשיו שימו לב, כל מי שעוקבת אחרי, כל מי שמכירה אותי, יודעת שאני לא עושה דברים כאלה. אפילו כרטיס להרצאה שלי הוא ל-97 שקלים, שתבינו, כאילו זה באמת, זה משהו שהוא יוצא דופן. אמרתי לעצמי, יאללה מזל, לכבוד היום הולדת שלך, את רוצה להשפיע על כמה שיותר אנשים, לתת את המתנה הזו, ובאמת 49 שקלים עליי מבחינתי, זה תשלום סמלי, זה לא עכשיו, זה לא המשכורת שלי, שלא תחשיבו שזה מזה אני קונה לחם וחלב, זה באמת בשביל המחויבות שלכם, בשביל שמי שנכנס באמת יעשה, ויהיה שם עד הסוף. ואני, חבר'ה, אני מזכירה לכם, אני מזכירה את בפעם האחרונה, הגרלה, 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 כל מי שמשתף את הלייב המאמם הזה, ייכנס להגרלה, שתהיה מחר, מחר אני אעשה בשידור חי הגרלה, מארז מתכונים שווה, מארז של 3 פרוביוטיקות שלי, אוקיי? ייצור בלעדי שלנו פרווה, אז כל מי שמשתף בעצם ייכנס להגרלה. ואני רוצה רק לדעת, מיקי, כמה צופים איתנו על הקו? אתה יכול לומר לי? 2. וואי, איזה מרגש, חברים. אז מיקי כאן נמצא, אני רוצה קודם כל להגיד כמה תודות, בסדר? הפרויקט הזה נולד לפני, אני רוצה לשתף אתכם מאחורי הקלעים, כי זה נורא חשוב לי. ככה, לפני חודש וקצת, אני ישבתי עם עצמי ואמרתי, וואי, מזל, את עוד חודש, יש לך יום הולדת. אני כבר, זהו, אני עברתי את גיל 25, אני מעל, לא אגיד את גילי, כדי שלא תגידו יהיו איזה קטנה. אבל אמרתי, אני רוצה לעשות משהו מיוחד לכבוד היום הולדת שלי, בדרך כלל אנחנו, אני כזה אומרת לבעלי מה לקנות לי מתנה, ואמרתי, השנה אני רוצה לתת מתנה, אני רוצה לתת מתנה ממני, ואמרתי, אין כמו לתת את האור שלי, את מה שאני טובה בו, את מה שאני אוהבת לעשות, את מה שאני נהנית לעשות, את מה שאני רוצה לעשות, ואמרתי, מה אני יכולה לתת איזה מתנה. ואחד הדברים שאני פוגשת, באמת, אם זה בהרצאות שלי, אם זה בשיחות של נשים שמתעניינות בקורס שלנו, זה את המקום הזה שהרבה הרבה אנשים מנסים לעשות שינוי ולא מצליחים. מנסים לשנות את אורח החיים, מנסים להיכנס לאיזושהי דיאטה, מצליחים יומיים ונופלים. והחלטתי שאני רוצה לתת לכם את המסוגלות להאמין בעצמכם. ואני יודעת שכל אחד מסוגל לעשות שינוי. זה שמיליון פעם נכשלנו, זה לא אומר שאנחנו לא מסוגלים. ולכן אני פותחת את הקבוצת פייסבוק הזו, ואני בעצם אכניס את כל האנשים לשם, כי ברגע שאנחנו רואים, חברים שלנו גם עושים את השינוי, ולכן אני ממליצה להירשם גם בזוגות, בין אם זה עם בני זוג, בין אם זה עם חברות טובות, או אפילו חבורה של חברות, כי באמת זה נותן כוח, זה נותן כוח להאמין בעצמנו, זה נותן כוח לדעת שוואלה, גם אם עד היום לא הצלחתי, אני מסוגלת ואני יכולה. אני אומרת ששינוי תלוי בשני דברים. קודם כל, בלעשות את הדברים נכון, לעשות את הדברים בצורה מסודרת, אתם תראו שגם במהלך הניקוי, אני אדבר איתכם, לא סתם אני נותנת לכם מתנה, שידור חי שלם, שבו נבין איך עוברים לאורח חיים בריא אחר כך,
ואיך משמרים את השינוי הזה. וכמובן אני מדברת גם על דיוק. אני מכירה הרבה הרבה נשים שעושות כל מיני דיאטות מוזרות, מחסירות מהגוף שלהם. אתם תראו שגם בניקוי אנחנו לא מחסירים שום דבר מהגוף, אנחנו הולכים לתת לגוף את כל אבות המזון, גם פחמימות, גם חלבונים, גם שומנים. כמובן אני בחרתי את הפחמימות והחלבונים והשומנים הטובים ביותר והמנקים ביותר. אנחנו נלמד לאכול אותם בצירופים הנכונים, אנחנו נלמד לעשות הפסקות, אנחנו נלמד לשתות בצורה נכונה, אבל עדיין אנחנו לא מחסירים מהגוף שלנו. וברוב הניקויים שאני אני מכירה, אנשים מחסירים מהגוף שלהם. ברוב הדיאטות שאני מכירה, אנשים מחסירים מהגוף שלהם. וכאן אני בעצם רוצה ללמד אתכם גישה שבה אנחנו עושים ניקוי, אנחנו יורדים במשקל, אנחנו משיגים תוצאות, אבל בדרך חכמה ונכונה. אז כל מי שרוצה להיחשף לדרך שלי, זה המתנה שלי, ואני עובדת על זה כבר חודש וחצי. אני באמת יום שלם של צילומים, וזו הזדמנות להגיד תודה למיקי לב שהיה איתנו ביום שלם של צילומים וצילם ובאמת נתן את הנשמה, וגם לבעלי המאמן, אני לא יודעת אם הוא איתנו בשידור חי, אבל הוא תמיד נמצא מאחורה והוא דוחף והוא תומך, והוא גם היה איתנו ביום צילומים, וישר שסיפרתי לו על הרעיון, אז ברור, הוא אמר לי מה ממה שאת צריכה והכל. ומי שכאן נמצא איתנו מאחורי הקלעים בשקט ובשקט, זה מיקי רס, שהוא אחראי על השידור המדהים הזה. אז אם אתם רוצים שידור כזה, אז אני גם אשמח לתת לכם את הפרטים שלו. מיקי, תודה רבה. רבה, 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 רבה. וחברים אהובים, אחרונים חביבים, תודה לכם על האנרגיה שאתם נותנים לי, על השמחה, על העידוד, על זה שאתם כאן, אנחנו מעל 100 צופים בשידור חי. זה לא מובן מאליו, זה ממש ממש לא מובן מאליו, אז תודה לכם. אני באמת מוכירה כל אחד שנמצא כאן וצופה איתי. חבר'ה, לא לדאוג, אני כבר מפרסמת את הלינק, אתם תוכלו להיכנס ולהירשם. שוב, כמו שאמרתי, 49 שקלים, וכמובן צריך להגיד גם תודה לבורא עולם שתחס בזכותו, כל הדבר הזה קיים, כולנו קיימים כאן בזכותו. חברים, תודה, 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 תודה שהייתם איתי. אני באמת, באמת, ממש, ממש מתרגשת. ונראה לי שנשים את הפתיח לסיום, מה אתה אומר? כן, מיקי? יאללה! חברים, תודה, תעשו לבבות, תעשו לייקים. שולחת לכם מלא נשיקות ואהבה, ומצפה לראות את כולכם איתנו בניקוי רעלים שיתחיל בעוד 3 שבועות. התאריך, הפרטים המדויקים יהיו בדף שאני אשים לכם בקישור. ואנחנו מוכנים, מיקי? להתראות!